קוצ'ינג בת 12, וחברות שלה נבחנו לכיתת מצוינות. ואתמול היא חזרה הביתה ואמרה לי, אמא, אני רוצה, אני פספסתי בוכה, אני רוצה גם להתקבל לכיתת מצוינות, זה מאוד חשוב לי, כל החברות שלי שם. כאילו בחטיבה, כשהיא עולה לחטיבה, כיתת מצוינות. בבקשה, תראי אם את יכולה לעשות משהו שיוכלו, כי זה, הם עוברים בשלב ראשון רעיון כלשהו, ואחר כך יש להם מכינה. וההתלבטות שלי בעצם הייתה, והחקירה שלי, ברור לי זה שוב, זה אמונות, כן? האמונה שלי שהיא לא תעמוד בזה, כי אני רואה מה קורה היום. תרשמי את זה. כמעט היית אומרת שבכיתת המצוינות הן היו לומדות לחקור את המחשבות שלהן. לא, הן לומדות פיזיקה. זה ישחרר אותן מהזדהות עם המחשבות. אז מה לרשום? שהיא לא תעמוד בכיתת המצוינות. האמונה שלי. אנחנו חוקרים את האמונה, לא את שלי. איזה עוד אמונה יש לך? שהיא עושה את זה כי... הייתה לי אמונה... שהיא עושה את זה... שהיא לא באמת רוצה את זה. היא עושה את זה רק בשביל להוכיח משהו לחברות שלה. ואת אם אפשר להגיד את זה. אז היא לא רוצה באמת לעלות לכיתת המצוינות? לא, היא לא... האמונה החזקה שלי שהיא לא באמת רוצה להשקיע בזה. זה האמונה החזקה. מה זה אמונה חזקה? רק... מה זה אמונה חזקה? אמונה חזקה, סליחה. בעצם אני חושבת שסביב כל המחשבות שהיו לי סביב הנושא הזה, ובעצם כי הייתי צריכה להתערב פה. היא באה וביקשה את עזרתי להתערב. מה שהיה הכי חזק אצלי זה זה שאני לא חושבת שהיא באמת רוצה להשקיע בזה וצריך, ושם אז היא צריכה להשקיע. אוקיי. אז בואי נתחיל עם זה. היא לא באמת רוצה להשקיע בזה. כן. זה, רשמת את זה? ככה? כן. היא לא באמת רוצה להשקיע בזה. כן. דרך אגב, שאלת אותה? אם היא רוצה להשקיע בזה? שאלתי אותה. ומה היא אמרה? ברור, מה זאת אומרת? אחרת לא הייתי מבקשת. אוקיי. אז היא לא רוצה להשקיע בזה. האם את יכולה לדעת בוודאות שזאת האמת? אני יכולה לדעת בוודאות שזאת האמת. תחושת הבטן שלי אומרת שכן. מניסיון העבר, אבל אני... ברור לי שאני שוקעת באיזשהם חלומות כי אני מסתכלת על העבר. גם מה זה תחושת בטן? סליחה? מה זה תחושת בטן? זה לא פרשנות? זה פרשנות. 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 הפרשנות שלי שהיא לא באמת רוצה להשקיע. אז מה המשפט? היא לא באמת רוצה להשקיע בזה. המחשבה הזאת היא סוגרת או פותחת? סוגרת. אז מה יוצא לך מזה כשאת מאמינה למחשבה הזאת? אכזבה ממנה באיזשהו מקום, זאת אומרת, כאב. איך את מתייחסת אליה כשאת מאמינה למחשבה שמה היא? שהיא לא באמת רוצה להשקיע בזה. שילוב של זלזול וכעס. היא לא רוצה באמת להשקיע בזה. בעסק של מי את? בעסק שלה. אז היא לא רוצה להשקיע בזה. האם את יכולה לראות סיבה לוותר על המחשבה הזאת? ואל תנסי, רק אנחנו מסתכלים על סיבה לוותר. ההיגיון אומר לי, כן, כי את, זה מעסיק אותך, את מבזבזת אנרגיה על זה, כאשר את לא באמת יודעת מה יקרה, ומצד שני... לא מדברים על מה יקרה.
תראי מה המשפט. היא לא באמת רוצה להשקיע בזה. היא לא באמת, לא יודעת מה במציאות יקרה אם היא תשקיע בזה או לא. שאלת אותה מה היא רוצה? שאלתי אותה אם היא מוכנה לתת השש שעות שבועיות אחרי בית ספר, שהיא הולכת עכשיו לעשות מכינה אם היא תעבור את הרעיון. ומה היא אמרה לה? אין שום בעיה, ואמרתי לה אין בעיה, כי אם לא, אני גורם אותך בכוח. שאלת אותה מה היא רוצה? כן. ומה היא אמרה לך? שהיא רוצה בזה. היא רוצה בזה. אוקיי. אז מה המשפט? היא לא באמת רוצה להשקיע את זה. של מי המחשבה הזאת? שלך או שלה? שלי. ומה המחשבה שלה? משהו שטעיתי לגביו. היא באמת רוצה להשקיע בזה? כרגע. היא אומרת שכן. היא אומרת שכן. זה הכל. אנחנו לא יודעים, אנחנו לא מתעסקים מה היה, מה העתיד הדמיוני כרגע. כרגע, מה היא אומרת? שהיא רוצה. היא רוצה. אז מה המשפט? היא לא באמת רוצה להשקיע בזה. האם המחשבה הזאת היא מביאה לך שלווה או מתח? מביאה לי מתח. האם את יכולה לראות סיבה לוותר על המחשבה הזאת ואל תנסי? אם אני יכולה... למצוא סיבה, כן, כי זה... שוב, יש הבדל, יש משהו... יש את ההיגיון שאומר, כן, בואי נראה מה יקרה במציאות. ויש מין תחושה כזאת בחזה שאומרת... תחושה אומרת משהו? מרגישה. מה את מרגישה? התחושה... בואי נבדוק רגע מה... את יכולה להרגיש את התחושה הזאת? כן. תרגישי. שזה לא נכון, שהיא לא תשקיע. זאת אומרת, זה ה... זה מה שהתחושה אומרת? כן. משהו שעולה בי. זה התחושה אומרת את זה או המחשבה אומרת את זה? המחשבה אומרת. אז בואי תרשמי את המשפט גם הבא, היא לא תשקיע. אז בואי נחזור למשפט הקודם. היא לא באמת רוצה להשקיע בזה. תדמייני שללא המחשבה הזאת. והיא באה אלייך ומספרת לך שהיא רוצה להשקיע. איך תתייחסי אליה בלי המחשבה הזאת? ללא האמונה הזאת, איך תתייחסי אליה? איך אני אתייחס אליה ללא האמונה הזאת? בהרבה יותר אהבה. איך הפעולות שלך יהיו אחרות ללא המחשבה הזאת? זה גם מה שעשיתי, זאת אומרת... בואי תחזרי לשאלה. אני אנסה למצוא דרכים בשביל שהיא כן תוכל, למרות שהיא כבר כאילו יחרת המועד, כן תוכל להיכנס לכיתה הזאת, לכל התהליך בעצם, זה עוד לא לכיתה, זה לתהליך של הקבלה. ללא המחשבה הזאת, מאפשרת או חוסמת? אני מאפשרת. בואי נחזור למשפט. היא לא באמת רוצה להשקיע בזה. האם זאת האמת? תחושה עדיין. המחשבה עדיין אומרת שהיא לא רוצה להשקיע. ומה היא אמרה? היא אמרה שכן. אז האם המחשבה הזאת היא אמיתית? המחשבה הזאת לא אמיתית, כי התחושה שלה היא אחרת. היא חושבת שכן, וזה... מציאות, מה שקורה זה אצלה, זה לא אצלי בעצם. את מדמיינת שהיא לא רוצה. מה היא באה ואומרת לך? היא אומרת שהיא רוצה. אז הדמיון הזה הוא אמיתי לעומת מה שהיא אומרת? לא. האם את יכולה לדעת מה הכי טוב בשבילה על הדרך? לא. האם את יכולה לדעת, גם אם היא לא תצליח להגיע לכיתה הזאת, שבעצם עצם זה שהיא מתחילה תהליך זה לא טוב בשבילה? לא, זה בהחלט אני לא יכולה לדעת. אז האם את יכולה לראות סיבה לוותר על המחשבה הזאת ואל תנסה? כן. מה הסיבה? שיכול להיות שהתהליך עצמו, גם אם היא לא תגיע לכיתה, התהליך עצמו יתרום לה.
זו הסיבה שבסוף כן הלכתי והפעלתי קשרים בשביל שהיא כן תוכל לנסות להיכנס לתהליך. זו, לא בצורה הזאת, אבל איכשהו הגעתי למסקנה הזאת שהתהליך יכול לתרום לה. אז נסתכל על המשפט רגע. היא לא באמת רוצה להשקיע בזה. תעשי היפוך למשפט. אני לא באמת רוצה להשקיע. לא, היא. היא תשקיע בזה? היא באמת. היא באמת רוצה להשקיע בזה. זה יותר אמיתי מהמשפט המקור? כן, לפחות נכון הרגע. אנחנו רק מדברים על הרגע. כן. זה יותר אמיתי לה? כן. את יכולה לרשום את המשפט ההיפוך? מה ההיפוך? היא באמת תשקיע בזה. היא באמת רוצה? רוצה להשקיע בזה. אנחנו לא יודעים אם היא תשקיע בזה או לא. כן. בואי נשאר בהירים את ההיפוך. כן, זה בדיוק. היא באמת רוצה להשקיע בזה. אנחנו לא יודעים מה יקרה במציאות. זה גם לא כל כך משנה. המשפט ההיפוך הזה יותר אמיתי לך מהמשפט הקודם? כן. כרגע כן? כרגע כן. מה עם התחושת הבטן? קצת נרגעה. התחושה או המחשבות על התחושה? המחשבה על זה. את יכולה לראות עוד היפוך? מהמשפט המקורי. היא לא רוצה, היא לא באמת רוצה להשקיע. אני? אני לא באמת רוצה להשקיע בזה. אוקיי, במה את לא רוצה להשקיע? ולהפעיל קשרים בשביל לנסות להסדר את זה וכל התהליך סביב זה. אוקיי, זה יותר אמיתי לך? היה לפחות כשהאמנת למחשבה הזאת? בזמן שהאמנתי למחשבה שהיא לא רוצה להשקיע, כן, זה היה לי אמיתי. את יודעת מה יכול מאוד להיות שהמחשבה הזאת תקריא את ההיפוך? אני לא באמת רוצה להשקיע בזה. היא הפעיל לך את התחושות האלה. ואז המחשבה תרגמה ומצאה צידוק למה היא לא רוצה. למרות שהיא באה ואמרה מה היא רוצה. ככה התודעה עושה. אני סמכתי פה על זכרונות העבר שלי, על סמך היכרות שלי איתה. היכרות שוב, זה הכל על זכרונות העבר. מה זה אומר? את חושבת שאת פוגשת את הבת שלך היא אהבה, או היא כל רגע מחדש פוגשת אותה? אני חושבת עוד פעם שהבת שלי... היא חיה כזיכרון אצלך בעבר, או שאת כל פעם פוגשת אותה בפעם הראשונה? אני כל פעם פוגשת אותה מחדש. אז איך עכשיו, אם את כל פעם פוגשת אותה מחדש, מה את מביאה את האהבה? מביאה בית קברות, אומרת זה היא. סוגרת לה את הדלת, כי היא זה הבית כברות. זה מה שיהיה גם בעתיד. אז את לא פוגשת אותה באותו רגע מחדש. מה שפגשת זה את המחשבות שלך, לא אותה. והם נראו לך יותר אמיתיות ממה שבאמת כרגע. אולי משהו קרה לה והיא, זהו, השתנתה. היא עכשיו באמת רוצה, ומאותו רגע הכל ישתנה. רק אם תסחבי אותה חזרה לעבר, את בעצם משכת אותה אחורה. את יצרת לה איזה ברקס שאולי כבר אצלה הוא איננו. ואז אנחנו אומרים שאנחנו רוצים הכי טוב לילדים שלנו. רק אנחנו לא מזהים שיש לנו חסימות, שמה שיכול להיות המחסום היה, זה היה היפוך ששיתפת. היה ברור לי שיש לי שם מחסום. זה אחת הסיבות שרציתי לחקור את זה. ראיתי את זה, לא הצלחתי לפרק את זה ולהבין איך אני אמורה להתמודד עם זה. אז עכשיו מה היה המחשבה? אני? אני לא באמת רוצה להשקיע בזה. אם לא תוכלי להאמין לרעיון הזה, שהוא גם דמיון. מי תהיה? איך תפעלי? אני אפעל אחרת, אני אפעל בשביל שהיא תוכל להשיג את מה שהיא רוצה בעצם. לפחות לתמוך בה, כן. להשיג את מה שהיא מדמיינת שהיא רוצה. כי היא מדמיינת איזה משהו. נכון.
כמו כל רצון. רק זה לא משנה מה תהיה התוצאה, במילא באיזה שלב היא תהיה מאוכזבת מספיק מהצמדות לרצונות שלה, שהיא תגיד וואו, אין מוצא משם. כי הרצון נתמך על ידי איזה דמיון. היא מדמיינת שאם היא תהיה בכיתה הזאת, היא תהיה מאושרת יותר. והיא מדמיינת ש... ואז היא מפחדת לא להיות בכיתה הזאת. בסדר, זה תהליך שהיא צריכה לעבור. כל עוד את לא חוסמת, את מאפשרת. לאפשר זה עוצמה. מה זה אומר? לאפשר לדבר לקרות כמו שהוא קורה. לאפשר לדבר פשוט להיות. זה עוצמה. גם בינך לבין עצמך וגם ברגע שאתה מאפשר את זה בינך לבין עצמך, אתה יכול גם לאפשר את זה סביבך. כי אתה לא חוסם את זה אצלך, אז בטח לא תחסום את זה אצל האחר בגלל איזה רעיון אצלך. הייתה לי גם סביב זה אמונה שאני בעצם מפנקת אותה יותר מדי, כי אני קופצת עם כל קריזה שלה, עם כל רצון שלה, עם כל... הרבה גם סביב זה זה הסתובב לי. אם זה בעצם לא סוג של פינוק. איזה, מה זה, אוקיי, אפשר לבחון את הרעיון הזה. בוא נבחן את הרעיון. אוקיי. בהיר לך לגבי משהו? כן. בהיר, לא? קריסטל קלי. אז מה זה אומר לפניק? לפניק את אותה תהליך?